לא מעט שחקני NBA מגיעים הקיץ לליגת העל בין אם זה שחקנים ששיחקו בעבר הרחוק יותר ב-NBA ובין אם זה שחקנים שמגיעים ישירות, אני משה אליקמן מאתר ספורט סאבי ואני אדבר על השחקנים האלה ולפני שאני אעשה את זה אתם מוזמנים להירשם לערוץ כי 80% מהאנשים שצופים בסרטונים עוד לא נרשמו אז זה הזמן מוזמנים גם לתת לייק להגיב ובואו נתחיל אז שחקני NBA שמגיעים לישראל, הדבר הראשון שעולה לראש זה כמובן השם של פטריק בברלי. כוכב העל ב-NBA, בעיקר בצד ההגנתי, מגיע לישראל בפעם הראשונה בקריירה, והציפיות מאוד מאוד גבוהות ממנו. זה שחקן שהיה שחקן חמישייה עכשיו במילווקי בקס בפלייאוף ה-NBA, כמובן שיחק גם בקליפרס ובעוד. קבוצות ובאמת מדהים גם לוס אנג'לס לייקרס כמובן עם לברון ג'יימס ועוד ועוד באמת זה שחקן שאפשר להקדיש לו סרטון שלם או לייב שלם כמו שעשינו ופטריק בברלי uh, זה באמת שם ענק וראיתם עכשיו את יונתן אלון אז גם הוא מביא שחקן ששיחק ב-NBA, uh, את ג'ארד האופר בדרך לקבוצה על פי דיווחים אז זה יהיה אה, מאוד מעניין אה, לראות אז בואו באמת נראה שהוא יביא את הרפר אבל הרפר זה גם שחקן ששיחק בוואלנסיה ביורוליג ובאמת רזומה מעניין אבל שחקן עם בעיית סייז אז אה, בואו נראה איך זה ישתלב ואם דיברנו בינתיים על שחקנים מקבוצות גדולות אה, בברלי וכמובן הרפר אז בוא, בואו נמשיך לווייניאן גייבריאל ממכבי תל אביב ששחקן שגם שיחק עם לברון ג'יימס בלייקר זכה ממנו למחמאות לאחרונה מככב בנבחרת דרום סודאן היה רחוק באמת כמה סנטימטרים מסל ניצחון מול ארצות הברית הגדולה של לברון ומאוד ומא, מצפים לראות את וייניאן גייבריאל בפעם הראשונה בארץ, במכבי תל אביב, שיחק הרבה שנים ב-NBA, בליגת הפיתוח. אני אישית לא יכול לחכות לראות אותו בפעם הראשונה ביורוליג. הוא בהחלט נראה כמו שחקן מאוד מבטיח. ובואו נדבר על עוד שחקנים. Uh, בצד של תל אביב יש את uh, איש ויינרייט בהפועל תל אביב כמובן כבר דיברנו על פטריק בברלי אז גם איש ויינרייט הוא החתמה גדולה של הפועל תל אביב אולי כזאת שעוברת מתחת לרדאר ביחס להחתמות האחרות שם אבל פורוד מאוד חזק אומרים שהוא מזכיר שחקני פוטבול מבחינת הגודל כי הוא גם שיחק פוטבול אז אני לא יכול לחכות לראות אותו בארץ ועוד שחקן בהפועל תל אביב זה כמובן ג'ונתן מוטלי שהיה ההחתמה של הקיץ עד שהגיע פטריק בברלי אז מוטלי שיחק מוקדם יותר בקריירה בNBA גם רשם מספרים יפים אפילו הכנתי חידון עליו ובאמת השיא קריירה שלו שם יחסית גבוה ומוטלי זה שחקן מעולה ששיחק בשנים האחרונות בפנרבכצ'ה, ביורוליג, קבוצת יורוליג מצוינת וגם רשם בה מספרים טובים וכמובן שאם לא בברלי אז היינו מדברים המון על מוטלי אבל גם מגיע לו שידברו עליו לא מעט בכל מקרה בואו נראה מי נשאר לנו, ג'ורדן לויד כמובן, עוד שחקן במכבי תל אביב שכמובן כיכב ביורוליג במשך שנים ובמדי מונקו בשנים האחרונות והסיפור שלו ב-NBA הוא מאוד מיוחד כי הוא זכה בעדיפות ההיסטורית של הטורונטו רפטורס והיה האיש בתמונה המפורסמת ליד קוואי לנארד האיש הרנדומלי בחליפה כמו שנהגו אה, לקרוא לו גם כמובן לורנזו בראון עבר בטורונטו רפטרס ההיא ובאמת ג'ורדן לויד שחקן עם רזומה נפלא ואני לא יכול לחכות לראות אותו במכבי תל אביב ולא סיימנו עם הפועל תל אביב כי יש גם את בן בן טיל בן בן טיל ששיחק בשנים האחרונות ביורוליג ולא עבר גם ב-NBA ושוב זה, זה עוד שחקן שאם לא החתמות כמו מוטלי או בברלי אז היינו מדברים עליו אפילו יותר באמת עופר ינאי ככה מביא אה, קבוצת NBA לתוך היורוקאפ או קבוצת יורוליג לתוך היורוקאפ איך שתרצו אה, לקרוא לזה ונשאר לנו את קריס סילבה שחותם בפני ארץ אליה פרסום ראשון שלי באתר ספורט סאבי, אז קריס סילבה שחקן עם 70 משחקי NBA תחת החגורה שלו מגיע לראשונה לישראל ובואו נראה מה הוא יוכל לתת ליהו אורלנד מתחת לסלים כי יהו אורלנד בונה חבורה מבטיחה וצעירה אבל היא כן צריכה את השחקן היותר מנוסה הזה שזה יכול להיות אה, קריס סילבה ואלה כל השמות באמת שמות נהדרים שמגיעים מה-NBA לישראל חלקם בפעם הראשונה חלקם כבר שיחקו פה צריך לציין את ג'ורדן אה, לואיד האמת ג'ורדן נויד היחיד ששיחק פה שהוא כמובן היה בהפועל אילת בעבר אז אני מאוד מצפה לראות אותם ואני מבקש מכם תגיבו את מי אתם הכי מצפים לראות בישראל מבין שחקני ה NBA לשעבר האם זה פריס סילבה האם זה פטריק בברלי כמובן האם זה וויניאן גייבריאל איש ויינרייט ג'ארד הלפר שצפוי להגיע ג'ונתן מוטלי, ג'ורדן לויד אם ציינתי כבר, או בן בן טיל, אז את מי אתם הכי מצפים לראות? תגיבו, אני מבחינה אישית מצפה לראות את כולם, ובמיוחד את השחקנים בקבוצות הגדולות, וכמובן את פטריק בברלי, אז מוזמנים לתת לייק, להירשם לערוץ, להגיב, ונתראה בקרוב.